יש שקט, אפשר להתקרב. אני מתכונן כאן לדבר על הפרשה של יונתן ונושא כליו. זה המוקד של הדיון היום. אחר כך אני מתכונן להמשיך לכיוון בל מרים, שזאת עלייה די תלולה, ולכן בהתייעצות עם מורי ורבי, עם מורי ורבי עמית, החלטנו שאנחנו נתפצל, שהקרביים ילכו איתי עד הסוף והמטיבי קשב יוכלו פשוט לחזור באותה דרך שאבותינו סללו לנו אותה בצורה מאוד נוחה. אז זאת התוכנית שלנו, וכאשר, ואני מבקש כשמגיעים לשער בנימין בסוף לא להתפזר אלא להתרכז בכיכר שם בכניסה, כי כפי שאמרנו אנחנו מעוניינים לתת לעמי ספר בטקס חגיגי בנוכחות הקהל, ולמכור עוד לכל מי שירצה. עכשיו בואו ניגש לתנ"ך. האמת היא שכשאתה ניגש לסיפור התנ"כי אתה בעצם נתקל בקושי מסוים. אם מדובר על מעבר של דרך ראשית, מעברה, אז אתה צריך לתאר לעצמך את המקום הנוח ביותר. מצד שני, הכתוב מתאר לך, אבל איפה אתה רוצה שאני אראה? קוראים המעברות אשר ביקש יונתן לעבור אל מטה פלישים, שן הסלע מהעבר מזה ושן הסלע מהעבר מזה, ויעל יונתן על ידיו ועל רגליו ונושא כליו אחריו. אז אם נגיד ככה, אם אני יושב בטרויש בימי הביניים, אני צריך, הדבר הזה צריך להציק לי בלי לראות את השטח אפילו. איך ייתכן השילוב הזה של מעבר של דרך ראשי יחד עם צוקים כאלה שצריך לעבור על ידיו ועל רגליו? הסיור שעשינו עכשיו פותר את הבעיה הזאת, כי בעצם מה שהדרך רצתה לעשות, היא צריכה להתמודד, אני חושב שזה הקטע הקשה ביותר בין בנימין לבין פצאל. ויש דרך אגב שרידים נוספים של הדרך שהתגלו אחרי שפרסמתי את זה באזור של משאלון, וגם שריד יפה מאוד ממזרח לכפר מכמס, מעבר לעלייה הזאת, וזה גם צריך להנחות אותנו כשננסה לשחזר איך הדרך ממשיכה. בכל אופן, כאן הדרך צריכה להתמודד עם ואדי עמוק. מה שהיא עושה זה לקחת כמה שיותר אפשר מדרון מתון עד שמגיעים למטה, וכשמגיעים לאוקף הזה ולקיפקה הקטנה הזאת אנחנו כבר קרובים מאוד לוואדי, וכבר ירידה נוחה עד הוואדי. מצד שני מתחיל כאן הקטע המצוקי של הוואדי, של וואדי סוונית, של נחל מכמס, שאנחנו רואים יפה מאוד את המצוקים שלו כאן בדיוק מתחילים. אלה הם מצוקים קשים מאוד למעבר, ומי שרוצה לעבור בהם צריך את ידיו ואת רגליו. לאן זה מגיע? יורד לנחל פרת, ואדי קל, ירדן. זה יובל ראשי של ואדי קל. הוא מתחיל באזור בית אל, ועובר יובל נוסף שלו מתחת לאלבירה, שהיא שתורמת לכאן את הביוב שזורם פה למטה. היום הביוב הרבה יותר נעים בגלל שהפשרת השלגים הפכה אותו למים די יפים, ללא ריח רע וכו'. בכל אופן, יש לזה גם השלכה על גבולות השבטים, כי כנראה שוואדי קלט הוא השדרה המרכזית של נחלת בנימין במזרחה, ולכן הנחלה מגיעה עד בית אל בצפון, שזה בדיוק הקצה של יובלי נחל ואדי קל, נחל כולנו. נחזור לפרשה שלנו.
כמו שאמרנו, בעצם היה כאן ניסיון למנות מלך ישראלי פעם ראשונה בהיסטוריה. הפלישתים משלו בישראל תקופה ארוכה מאוד. יש לי איזו טבלה שאני נהגתי להפיק בתלמידים, אפשר לקבל אותה באינטרנט למורים, שבו סדרתי את ישראל ואויביו לאורך תקופת המקרא, מאחרי כיבוש כנען ועד גלות צדקיהו. ורואים תמונה מאוד מעניינת. בהתחלה האויבים מתחלפים, בהתחלה תקופת השופטים, בשופטים פרק י' האויב הקבוע הוא פלישתים, ואויב משנה זה בני עמון. במשך תקופה ארוכה, כל הזמן, כל העימותים הם רובם מול פלישתים וקצת מול בני עמון, עד שמגיעים לימי דוד. דוד מחסל את הפלישתים ואת בני עמון. האויב השלישי של דוד, שבו הוא מכה, מכה גדולה מאוד, זה ארם, שהוא כוח העולה חדש במרחב, ובאמת דוד מוריד להם את הראש למשך שני דורות, מימי עשה ועד בעצם ירובעם בן יואש. כל הזמן ארם מושלת בקיפה, וכתוב שהם עשו את ישראל כאפר לדוש. אחר כך עולה אשור, ולתקופה קצרה מאוד עולה בבל ומגלה את ישראל מארצה. פלישתים משלו בישראל בערך 150 שנה. זה מתקשר למדע היסטורי ארכיאולוגי על גויי הים שהגיעו לארץ באותה תקופה. ומי שופטים פרק י' כתוב, בשופטים פרק י' זה פרק שלא שונים אליו לב, כתוב ואיך הרב השם בישראל ואם קרם ביד פלישתים וביד בני עמון. ויתקו בני ישראל לשם ויאמר לא עושים להושיע אתכם. כך כתוב שם. ואכן זה נכון שמי אותו זמן, אם יש איזה שמשון שהוא איזה לוחם גרילה שלפעמים מסיר משהו מן החרפה, אבל לא יותר מזה. פלישתים מושלים בישראל ויוצאים מהאזור הפלישתי ומושלים בהרים ומושלים בבית שאן. המלכת שאול כתוב כי ראיתי את זעקת בני ישראל ולהושיעם מיד פלישתים. המטרה של המלכת שאול זה לרכז את הכוחות כדי שאפשר יהיה להושיע את ישראל מיד פלישתים. מיד בני עמון. מיד פלישתים ומיד בני עמון. המלחמה הראשונה של שאול היא בבני עמון. והמלחמה השנייה היא בפלישתים. היא יזומה על ידי שאול ויונתן. ויך יונתן את נציב פלישתים אשר בגבע. בגבע. זאת אומרת, בג'בה היה נציב פלישתים. יונתן ניקה אותו. פלישתים נאספו להילחם בישראל. זה רגע שיקבע מה יקרה כאן. במבט היסטורי לאחור אנחנו יודעים ששאול נכשל. זאת אומרת, ועשה שאול מלחמה בפלישתים, כתוב, כל ימי חייו, וראה כל איש גיבור חיל ואספו אליו. אבל בסופו של דבר הוא ובניו נפלו בקרב עם פלישתים בהר הגלבוע. והמצב נהיה עוד יותר גרוע מכפי שהיה אי פעם, עד שדוד עלה ושינה את המצב. כשאנחנו מדברים על מלכות דוד והמשמעות של דוד, במובן המדיני זה קודם כל הדבר הזה שהוא פרק את עול הפלישתים ששלטו בישראל תקופה מאוד ארוכה של 150 שנה. אין שרידים של יישובים, זה רק חילות מצב, נכון? אני חושב, אני חושב. עכשיו, זאת אומרת, החומר הפלישתים, מה זה נקרא, הוא בדרך כלל באמת באזורים הפלישתיים בעיקר. עכשיו בואו נחזור למלחמה שלנו. היו 2,000 ו-3,000 והתאספו, ואז לא כתוב בדיוק מה קרה שם, אבל כתוב שהפלישתים נאספו להילחם בישראל 30,000 רכב ו-6,000 פרשים ועם ככל אשר היה על שפת הים, ויעלו ויחנו במכמס קדמת בית אבן. י"ג. ויעלו ויחנו במכמס קדמת בית אבן. הכוונה היא, וכאן זה נקודה שאני ארחיב עליה אולי אחר כך בכמה מילים, מכמס פה במובן הטריטוריאלי של המושג, בניגוד למה שחשב קלעי שניתנתי אותו בהתחלת היום. הם לא חנו בכפר מכמס או בעיר מכמס, אלא חנו במרחבים המישוריים שמצפון למכמס, שזה בקדמת בית אבן, כלומר יותר צפונה. וישראל נאספו, וישראל חונים בגבע בנימין, ואז פתאום אנחנו מוצאים
שנפול העם ככל אשר על שפת הים, והרכב והפרשים הרבים, נשאר לשאול פתאום, ויפץ העם מעליו, ונשארים איתו, ויפקוד שאול את העם הנמצאים עמו כ-600 איש, ולא נמצא חרב וחנית ביד כל העם, כתוב כאן, כי הפלישתים היו שולטים בצור הברזל והנחושת, ותימצא לשאול וליונתן בנו. אז בעצם יש כאן 600 אנשים שהם מטורפים, אפשר להגיד, נמצאים פה בגבע בנימין, במרחב של גבע, ובעצם הפלישתים עוד מעט הולכים לטבוח בהם. הפלישתים, עם ככל אשר על שפת הים, בכל המרחבים שמצפון למכמר, המשחיתים האלה לא שוללים את כל מה שיש, הורגים את כל מי שהם יכולים, ומביאים את האחרים כשבויים למחנה הפלישתי. על השבויים במחנה הפלישתי אני תכף אדבר. הנושא של שבויים במלחמה, במלחמות הקדומות, הוא הרבה יותר חיוני מאשר בימינו. מדוע? בימינו, כשצבא מתקדם, הצבא מתקדם על רכב ללא סוסים, רכב משוריין, ויש לו מנות קרב, ויש לו חליות מים, כל מיני דברים שבעולם העתיק אי אפשר היה לעשות. בעולם העתיק אין אפשרות לחלק מנות קרב לחיילים. קטנה, קטנה. אין אפשרות לשמור מזון יותר מיום אחד. מה עשית? מוכרחים, כל צבא מתקדם מוכרח להיות מלווה בהרבה מאוד עבודה של הכנת מזון. מי עושה את זה? בדרך כלל השבועים. במגילת איכה הכתוב מתאר את השבועים: בחורים תחון נשאו ונערים בעץ קשלו. כלומר, הבבלים שהם מתקדמים לוקחים את השבועים של יהודה וירושלים, והשבועים האלה סוחבים עליהם אבני רחיים ועצים, ובכל מקום שהם מתקדמים, וכמובן בכל מקום שהצבא עובר הוא לוקח בקר וצון שהוא שולל מן המנוסחים, ושוחטים את זה ומבשלים את זה וצולים את זה וטוחנים את הקמח ואת החיטים שהם לוקחים כשרל בכל המקומות שהם כובשים, ועושים מזה לחם לחיילים. זאת אומרת, בכל מחנה כזה יש הרבה שבועים. תכף נמצא אותם פה בסיפור. עכשיו, מה קרה? אז 600 איש יושבים כאן על ההר, והפלישתים מתפוזרים ברמות המישוריות שמצפון למחמת עד כמעט בית אבן, זה כמה קילומטרים, עם המון רכב, פרשים ועם ככל אשר על שפת הים. בעצם זה עניין של זמן עד שהם יעברו פה את המעבר. במעבר הזה, שהדרך חוצה את הוואדי, זה הנקודה המסוכנת בשביל הפלישתים. מדוע? הרכב והפרשים הם לא יתרון במעבר של ואדי עמוק, הם להפך, הם משהו שצריך להסתבך איתו בהעברה שלו. לעומת זאת, רגלים קלים יכולים לפגוע במקום כזה. ובכל זאת, במקרה שלנו, שעומד לנו פה מעטים מול רבים במידה שקשה לחשוב עליה בהיסטוריה במספרים כאלה, עם ככל אשר על שפת הים מול 600 אנשים, כי כל השאר ברחו, כתוב ויחפו העם, כתוב אומר בפסוק ו', ואיש ישראל קראו קיסר לו, כי ניגס העם, והתחברו העם במערות ובחבחים ובסלעים ובצריחים ובבורות, ועברים עברו את הירדן ארץ גד וגלעד. ברחו לכל רוח. אז תכף נראה בסיפור שרבים מהם היו בהר אפרים יותר צפונה, ובעצם 600 אנשים שנשארו עם שאול הם, אפשר להגיד, אנשים אידיאליסטים ממדרגה ראשונה, שהם בעצם דבקים בשאול ובעצמאות הישראלית בכל מחיר, למרות שהם יודעים שכמעט אין סיכוי שהם לא ישלמו על זה בחייהם. כי ברגע שהפלישתים בהמוניהם התקדמו, ואפילו תצליחו להקט כמה מרכבות, מה זה לעומת ההמון שיש לפלישתים. זה הרגע שבו הכתוב מעמיד אותנו לבני העימות. ועכשיו, יונתן בנוסח כלל.
ונתן אומר לנתק אליו, תשמע, מוכרחים לעשות משהו. הקדוש ברוך הוא עוזר למי שעוזר לעצמו, כך אומר הפתגם. אנשים ציניים לפעמים מצטטים את הפתגם הזה במובן שרוצים להגיד שעזוב, הוא לא עוזר בכלל, תעזור לעצמך. זה לא ככה, הוא באמת עוזר, אבל הוא עוזר למי שעוזר לעצמו, והוא לא יכול לעבוד בלי שאתה, הוא יכול, אבל הוא לא רוצה, לא אוהב לעבוד בלי שאתה עובד לעומתו. בואו רגע נבין מה המצב. ויישם מצב פלישתים, פסוק המסיים את פרק ג', פסוק קצר, ויצא מצב פלישתים אל מעבר מחמס. שש מילים. כדרך התנ"ך לא מעריכים בתיאור רגשות, תקופות, כאילו מישהו מודל כותב, שאול מסתובב באולו, עמוד מחשבות, מה יהיה? באים אנשים אומרים לו, בוא נברח מפה, אין לזה סיכוי. הכתוב לא, שש מילים. ויצא מצב פלישתים אל מעבר מחמס. הנה עכשיו הפלישתים, כל הזמן פועלת בקטר, הם מן המרחבים הגדולים שמצפון למחמס מתקדמים אל מעבר מחמס. זה המקום. אני חושב שמצב זה חבורת פיקוד, אבל כמובן, זאת אומרת, הכוחות הקדמיים אולי היו כבר קודם פה, אבל המצב מתקדם לכיוון מעבר מחמס. יש להם זמן, הם יעשו פה לילה, ולמחר הם יקומו ויעברו את המעבר. עכשיו תסתכלו רגע על הנוף. הנוף שאתם רואים כאן הוא מעין המפותיאטרון. אנחנו נמצאים כאן על איזושהי כיפה קטנה, קרובה מאוד לוואדי, כבר ירידה קצרה מאוד ולא תלולה אל הוואדי. והדרך שאתם יושבים עליה כרגע, אתם רואים כמובן את שורת האבנים שתוחמת את הדרך, את החלק שאתם יושבים עליה. תוחמת את הדרך בצד הזה, וכאן כנראה בצד הזה, אולי זה בצד שני. בכל אופן הדרך מתקדמת פה בעיגול מסביב לכתקי הזו, ויורדת לפני. אני היום חושב שהיא ממשיכה, בעבר חשבתי שהיא ממשיכה צפונה כאן, אבל אחרי שהכנסת עצמי חברי שאלה את המשך הדרך מאחורי מחמש, בצד ההוא אני מבין שכפי הנראה היא כאן במדרון שמולנו היא עשתה איזשהו פיתול ועלתה באלכסון ואפילו את מקבלת את השיטים שלה והמרחב הזה בקבילות הזו אנחנו רואים את הסיכויים שלא יסתברו. בכל אופן, הדרך כאן יורדת לבאדי ואנחנו נלך כבר מעט ואז אני חושב שהיא עושה איזו פיתול ועולה לדרך. כאן המקום הקריטי של הדרך, כמו שאמרנו, זו הנקודה היחידה שבה הפליטים יכולים להרגיש סיכון מסוים. והם לא לוקחים את הסיכון. מה הם עושים? ויצא מצב פלישתים אל מעבר מחמס. חבורת הפיקוד יושבת בנקודה הגבוהה ביותר, יש לה שליטת עין על המרחב של מעבר מחמס, וכמובן, כוחות פלישתים רבים מפוזרים סביב סביב לאורך כל האמפיתיאטרון הזה, כדי לשלוט על כל נקודה במעבר מחמס במבט העין. וכך אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו ברגע הזה את חבורת הפיקוד למעלה ואת כל הכוחות יושבים סביב סביב. הכוח הקיצוני של הפלישתים זה שם במקום שמתחילים קיצוני בין הכוחות הפלישתים. עכשיו אני חוזר ליונתן. יונתן אומר לנסק אליו, אסור לשבת בשקט סתם ולחכות שיבואו לנבוח בנו. בוא נעשה משהו. אולי, ויאמר יונתן אל הנער נוסך אליו, לך ונעברה אל מצב הערלים האלה. אולי יעשה השם לנו, כי אין לה השם מעצור להושיע ברב או במעט. ויאמר לו נוסק אליו, עשה כל אשר בלבביך, נפה לך, הנני עמך כלבביך. אשרי האיש שיש לו מלווה מהסוג הזה. עכשיו הם אפילו לא יודעים בדיוק מה הם יעשו. וכאן יונתן מציב את האות שלו, ויאמר יונתן, הנה אנחנו עוברים אל האנשים ונגלינו עליהם. אם כה הם רואה אלינו דומו, הדאגנו עליכם,
ועמדנו תחתינו ולא נעלה עליהם. ואם כה אמרו, עלו עלינו ועלינו, כי נתנם אדוני בידינו, וזה לנו האות. הרבה דיברו על האות הזה, אפילו חז"ל יש התבטאות מטריקה שאומרת שכל ניחוש שאינו כניחוש של יונתן בן שאול הוא לא ניחוש, כאילו מאשימים את יונתן בן שאול בעבירה של ניחוש. אבל זה רק דמיון חיצוני, כבר עמדו על זה פרשנים. זה נראה כבעצם משהו דומה, כמו שהגמרא גם מדמה את זה, לעבד אברהם. הוא כאילו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, אני מבקש ממך עוד, ואת העוד תיתן לי בבקשה דרך הפלישתים. אם הם יאמרו עלו, סימן שאתה קורא לנו לעלות. אם יאמרו לא, דברים כאלה יש כמה פעמים. אני אולי באסוציאציה נזכר באיזה רעיון מעניין שאמרה לי תלמידה שלי פעם בשם תלמיד שלה. היא אמרה, הם למדו את אגדת החורבן, ושם רבי יוחנן אומר, משיב חכמים אחור ודעתם יסתכל. למה רבי יוחנן בן זכאי, אתה בא והמלך אומר לך, אספסיאנוס אומר לך, תבקש מה שאתה רוצה, למה לא תבקש ממנו שיסיר את המצור מעל ירושלים? התביע תלמיד אחד בכיתה שלה ואמר ככה, אני חושב שיש לי תשובה. הוא אומר, מה אתה חושב, שזה אספסיאנוס? זה הקדוש ברוך הוא מדבר אל רבן יוחנן בן זכאי מתוך פיו של אספסיאנוס. אם הוא היה רוצה לעזוב את ירושלים, הוא היה יכול לעשות את זה כבר מזמן. הוא פונה אל רבן יוחנן בן זכאי ואומר לו, גזרתי על ירושלים חורבן, עכשיו תגיד מה, מה בכל זאת אפשר לתת? אז תן לי אבנה וחכמיה. אני חוזר לסיפור שלנו. יונתן מבקש עוד מהקדוש ברוך הוא. הם נגלים, כמובן הם לא צריכים את הדרך, הם באים מאיזשהו מקום בחשאי, בהמשך הדרך הם באים בבדי אולי, ואז הם מגיעים את הקיצוני של הפלישתים. ויגלו שניהם אל מצב פלישתים, ויאמרו פלישתים, הנה עברים יוצאים מן החורים אשר התחבאו שמה. שם. ויענו אנשי המצבה את יונתן ואת נושא חילה ויאמרו, עלו אלינו ונודיע אתכם דבר. כאן יש בפסוק משהו מעניין, פסקה באמצע פסוק. הסיפור נמשך, אבל המסורה עושה כאן פסקה כדי להבהיר שכאן השתנה המצב. תודה. שכאן השתנה המצב. בדיוק. המצב הארוך הזה, 150 שנה של שלטון הפלישתי, משתנה ברגע הזה. ביום אלו נתן לנסח אליו, עלי אחריי, אם תנם השם ביד ישראל. כמובן הפלישתים לא מצפים לזה. מבחינתם, הם זיהו איזה שניים שיוצאים מן החורים, וכששומעים את הצהלות של הפלישתים לעבור שם, הם תכף יברחו. מבחינת הפלישתים גם הם ברחו, כי הפלישתים נמצאים מעל הצוקים, והם תחת לצוקים, לא רואים אותם. אבל לנתן מתייחס ברצינות לדברי הפלישתים ולדברי הקדוש ברוך הוא שהתגלה בפה של הפלישתים. ואז הוא אומר לנסק אליו, עלי אחריי, תנם השם ביד ישראל. אני מדמיין לעצמי שהשעה הייתה שעת בין ארבעים. עכשיו תראו איך זה עולה יפה. זאת אומרת, עדיין רואים אותם. והיה על יונתן על ידיו ועל רגליו, כשהוא עולה על ידיו ועל רגליו בין המצוקים, הוא נסתר מעיני הפלישתים. מבחינתם זה שני אחפרושים שהם ראו יוצאים מן החורים, והם בטח ברחו כבר לכל נפשם בה. אבל הם עולים, ויעל יונתן לידיו רגליו ונוסח אליו אחריו, ואז הוא מפתיע את הפלישתים שיושבים במכנסי התעמלות ומפצרים גרעינים על המישור שמעל הסוכים. ויפלו לפני יונתן ונוסק אליו ממוטט אחריו. ממוטט זה בניין כבד, בא לומר שהורג אחד אחרי השני. או יונתן לפניו. כן. ותהי המכה הראשונה שריקה יונתן ונוסק אליו כ-20 איש כבחצי מענה צמד שדה. כלומר בשדה קטן של חצי חרישה יום, לא יודע, הם הפתיעו והיכו 20 איש בכוח ההפתעה בחרב אחת. חרב וחנית, אולי חרב, לא, שתיים, חרב וחנית, אחד לשאול, אחד ליונתן ואחד לנוסק אליו.
ואז זה מכה מכה ראשונה וזה מחסל אחריו. וזה הפתעה שאפשר לעשות כשמפתיעים אנשים לא מוכנים. ואז תראו איך התרחש הישועה. זאת הייתה, זה היה נס, אבל נס שכולו בדרך הטבע. בואו נראה מה קרה כאן. מפתיע מכה ראשונה שריקנו נתן ונוסק אליו, אני משער שזה שם מעל הצוקים, כ-20 איש כבחצי מענה צמד שדה. בתי חרדה במחנה, בשדה ובכל העם, המצב והמשחית חרדו גם המה, ותרגז הארץ ותהי לחרדת אלוהים. אנשים שמסתכלים למעלה, כוח יותר עליון שנמצא למעלה, רואה מאומה מעל הצוקים. לשער שזה שני אנשים, זה סיפור כמו של גדעון עם 300 ראשי, אנשים שהם כאילו ראשי גדודים, אבל כאן זה רק שניים. רואים מאומה למטה, רואים 20 איש, רואים איזה מישהו עולה מלמטה ו-20 איש נהרגים. מבחינת מה שהם מבינים, זה בטח כוח עדיף שהפתיע אותנו, ואם השעה היא קצת מדומדמת וכבר לא רואים בדיוק מי הוא מי, אז קל להבין שיש כאן איזושהי מאומה גדולה. בינתיים אנשים ליד ה-20 איש שנהרגו כאן למטה ברוכים למעלה. כשהם מגיעים למעלה, הם, מי יודע, הם צועקים, התקיפו אותנו, מי יודע כמה התקיפו אותנו. ואז נראה מה קרה כאן. בינתיים את המאומה רואים הצופים לשאול, רואים הצופים לשאול בגבעת בנימין, אני אתייחס לזה אחר כך בנפרד. והנה המון נמוק, וזה לפדים דומים אמרתי, נמוק וילך והלום. יש מאומה. ואומר שאול לעם אשר איתו, פקדונה ראו מי הלך מאימנו, ויפקדו, והנה אין יונתן ונוסק אליו. ואומר שאול לאחיה, הגיש אהרון האלוהים, ודיבר שאול לכהן, והמון, ההמולה הכוונה, אשר במחנה פלישתים, וילך הלוך ורב, עוד פסקה באמצע פסוק. ואומר שאול לכהן, עזוב, אסוף ידיך. ויזעק שאול וכל העם אשר איתו, ויבואו עד המלחמה, והנה הייתה חרב איש ברעהו, מהומה גדולה מאוד. בינתיים, אלה שעולים למטה, מלמטה בריצה כלפי מעלה לברוח, הם כבר נדמים לאלה שנמצאים למעלה, כאילו זה התוקפים הישראלים, ואז הם מחזירים להם, ועד שהם מבינים מי נגד מי, זה, הם מורגים פי, איך קוראים לזה? פי נגד פי. דוץ, דוץ. דוץ צדי. פי נגד פי. פי בפי. פלישתים בפלישתים. אז... אבל זה לא סוף הסיפור. יבי הפי, מי שלא הבין, עכשיו הזמן לאכול את הארוחת בוצר. חיוני אמר. זה הזמן להתארגן על הבוצר תוך כדי הארוחה. וכן, אז אתם רואים כאן שהמאומה הזאת בין חרב איש ברעהו היא לא משהו שיכול להכריע את הקרב, כי על דבר כזה עומדים די מהר. זאת אומרת, מי שהוא עומד על מה שקרה כאן מתחיל לצעוק חדל אש כללי, נכון? אז זה יוצר את המאומה הראשונית. אבל כאן בפסוק מאוד חשוב שהמפרשים בדרך כלל לא הבינו אותו. בואו נקרא אותו, הוא קצת קשה מבחינה תחברית, אבל אני חושב שאני יודע להסביר אותו. והעברים היו לפלישתים כאתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, וגם המה להיות עם ישראל אשר עם שאול ויונתן. נקרא עוד פעם, לא כולם יתנה. והעברים היו לפלישתים כאתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, וגם המה להיות עם ישראל אשר עם שאול ויונתן. דוש. זה אותם השבועים שנמצאים במחנה, שראו שיש מאומה גדולה. בדיוק, בדיוק. יש כאן איזשהו רגע, יש איזה גיבור אלמוני שנקרא לו אחימעץ, איזה שבוי יהודי אחד, ישראלי אחד, שנמצא בתוך המחנה, והוא פתאום קולט שזה רגע של הכרעה, ואז הוא צועק מהר בלשון הקודש, התנפלו עליהם. ואז כל השבועים האלה ברגע הזה הם מתנפלים על אדוניהם, הם חוצבים חרבות, הם עורקים סוסים,
הם הורגים אנשים, וזה משנה את, את כל המצב. ואז בעצם גם יחסי הכוחות משתנים פתאום, כי פתאום יש לנו בתוך מחנה פלישתים הרבה ישראלים שיש להם אפילו תחת נשק, כי הם חטפו אותו ברגע המכריע מתוך מיד אדוניהם. נראה לי שהפסוק הזה הוא פסוק שהכריע את הקרב. ואז ההמשך הוא אחר כך, בכל איש ישראל המתחבאים בהר אפרים שמעו כי נסו פליטים וידבקו גם הם אחריהם במלחמה, ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל, והמלחמה עברה את בית אבן. הפלישתים, הכוחות הפלישתיים בורחים לכיוון שממנו הם באו, כנראה שהם באו מצפון, בורחים לכיוון בית אבן מאזור מכמס, שם מחכים להם ישראלים שכבר תקעו להם בשופר והודיעו להם ארצים מהירים, ותוקפים הישראלים שקודם התחבאו בהר אפרים, מחכים להם שם ומכים בהם, וכך הופך את המפלה לניצחון גדול. איפה בוצץ בסנו? איפה בוצץ בסנו? ובין אני אקריא את הפסוק, ובין המעברות אשר ביקש יונתן לעבור את מצב פלישתים, שן הסלע מעבר מזה ושן הסלע מעבר מזה, שם האחד בוצץ ושם האחד סנה, השן האחד מצוק מצפון מול מחמס, והאחד מנגב מול גבה. זה לדעתי בין פשוט לשני פתרונות של הבדי לכל אורכה ברגע שמתחילים המתוקים. למה נתנו שמות למתוקים ולא לבדי עצמו? זה קשור למשהו שאני רואה מוצא גם בהנחלות ביהושע. אפשר למצוא שבדרך כלל ואדי, אם הוא אוויר, הוא לא גבול. למה? כי שני הצדדים של האפיק מושאו את השטח. אם אתה רוצה להבחין בין תאי שטח, אתה מבחין על ידי המדרונות התלולים, ולא על ידי משתי דוגמאות. למשל, הגבול בין יהודה לבנימין עובר בכתף היבוסי מנגב היא ירושלים. זה בעצם המדרון התלול מעל גבין אינום, טוב בגבין אינום עצמו. הגבול בין אפרים ומנשה עובר בנחל קנה, נקבה לנחל. כלומר, בקו המורדות הדרומי שיורד לנחל קנה, שם עובר הגבול, באופן שכל נחל קנה הוא שם. סלע פה הוא לא בין המעברות, אנחנו על המעברות. כתבתי גם על זה משהו. זה קשור לשימוש במילים, זה משהו לשוני. שימוש במילים לא מפתח. זה בעצם רעיון שלקחתי אותו מאבא, כתבתי אותו במאמר שנקרא מילות מפתח במקרא. הרעיון היסודי הוא שלפרשיות שונות במקרא יש איזו מילת מפתח שמצביעה על מוקד של הפרשה, ולכן משתמשים בה יותר מפי הצורך בתור שימוש ספרותי. כאן השורש עבר, את השורש עבר אני מכיר בשתי פרשיות במקרא. את השורש עבר אני מכיר בשתי פרשיות במקרא. אחד זה מעבר הירדן ליהושע. שם אתה רואה שכל הזמן כתוב עבר עוברים, עבר עוברים, ובסוף אפילו ויאכלו מעבור הארץ. זו מילה אחרת לגמרי. במקרה שלנו הכתוב מוסיף את המילה עברים, שזה לא רק עברים. בדרך כלל המילה עברים בתנ"ך זה רק השם שהזרים קוראים לנו, או שאנחנו קוראים לעצמנו כשאנחנו מדברים עם הזרים. המילדות העבריות, דברים כאלה. אבל בדרך כלל כשאנחנו מדברים על עצמנו אנחנו קוראים ישראל. כאן הכתוב משתמש במילה עברים. עברים עברו את הירדן, ארץ גד וגלעד, מפני שמעבר מכמס זה מוקד הסיפור. לכן הוא משתמש כנראה במילה מעברות, לא רק במובן של דרך שעוברת את הגבול, אלא גם במובן של איזה שהם פתרונות או משהו. בכל אופן, בוצץ וסנה הם שני עתוקים בשני כדי הבדש. זה הצור השני של המצוק, יש שנקרא סלם. נכון, בני אדם, בני אדם השתנה לאחרונה לסנה.
ושם יפה. רואים את הדרך לשם, על המצור. נכון, נכון, מראית החשפל הזאת. ליישוב בני אדם. זה יישוב שהתחיל באוהלים, והוא נמצא מעל נחל פרת, ועל הוואדי הזה, וקראו לו סנה. לאחרונה שינו, שמעתי היום, שלאחרונה החליטו לשנות את שמו, מבני אדם לסנה, שם יפה, כי על השם אדם עצמו אני מצטער, הוא לא במקומו, אז בני אדם, בני אדם יותר. האם שומעים עכשיו? יפה. עוד מילה אחת על ההיבט הטריטוריאלי, אפשר לקרוא לזה, גם על זה כתבתי השני מאמרים. הרעיון הוא ששמות בתנ"ך, שמות גיאוגרפיים בתנ"ך, הם בדרך כלל מביאים מרחב יותר מאשר נקודה. לפעמים מביאים נקודה, לפעמים מביאים מרחב. אפשר ללמוד, למדתי את זה לראשונה מהערבים, שגם הם מדברים ככה. זאת אומרת, שם גיאוגרפי הוא בדרך כלל שם של מרחב, וכאשר מדברים על הכפר עצמו, אז אומרים נפס אל בלד, או משהו כזה, ועוד שהמרחב גם כולו נקרא באותו שם. אני יכול להצביע על עוד מקור מעניין, במקורות כתובים אכדית, אשוריים ובבליים, בדרך כלל לפני שם גיאוגרפי בא מגדיר. לפעמים המגדיר הוא עיר, לפעמים המגדיר הוא ארץ, ולפעמים המגדיר הוא אנשים. זאת אומרת, במשפט כמו ירושלים מרדבי, המגדיר יהיה אנשים. בירושלים, כמו, במשפט כמו עליתי על ירושלים, המגדיר יהיה ארץ. ובמשפט כמו עשיתי מצור על ירושלים, המגדיר יהיה עיר. בעצם משתמשים בשם בליזה. אני אתן רק דוגמה אחת, נגיד טובה להבהיר את זה. כתוב בספר שופטים שכשבני דן התאספו במטרה לעלות לצפון, פרק י"ח, הכתוב אומר, ויעלו ויחנו בקריית יערים ביהודה, על כן קרא למקום ההוא מחנה דן, הנה אחרי קריית יערים. אז זה סתירה בתוך הפסוק. אם הם חנו בקריית יערים או אחרי קריית יערים, אחרי זה מערב, אחור. הכוונה היא, אם היו מתרגמים את הפסוק הזה לאכדית, היו כותבים, ויעלו ויחנו בארץ קריית יערים ביהודה, על כן קרא למקום מחנה דן היום הזה אחרי עיר קריית יערים. אותו דבר יש בכל הפרשיות האלה, ויש אפילו מושג שנקרא טריטוריה בתוך טריטוריה. וכתבתי שני מאמרים על זה, אחד על התפיסה הטריטוריאלית עצמה ואחד על טריטוריה בתוך טריטוריה. במקרה שלנו למשל, כשהכתוב אומר, ויראו הצופים לשאול בגבעת בנימין, זה בגבע, האחדים תקנו את זה לגבע, לא צריך לתקן. גבע היא הקצה של ארץ גבעת בנימין, שהייתה אז בירת ישראל באותו זמן. גבעת בנימין שיותר דרומה, כולה נקראת גבעה, ולכן כשהכתוב אומר, למשל, ושאול יושב בגבעה, תחת האשל ברמה, פירושו יושב בארץ הגבעה הגדולה בטריטוריה המצומצמת של הרמה תחת האשל וכדומה. אם אני חוזר לענייננו, זה יכול, ההתבוננות הזאת יכולה לפתור את בעיית מגרון. מגרון פעמיים בתנ"ך, לפי ישעיהו היא לכאורה מצפון למכמס, לפי שמואל היא לכאורה מדרום למכמס. כי שאול שהיה בגבע בנימין תחת הרימון אשר במגרון. הפתרון הוא שמגרון היא באמצע והמרחב שלה משתרע כנראה משני הצדדים. יכול להיות שאפשר לזהות את מגרון בצל מרים. יכולות להיות גם הצעות אחרות. תודה רבה. מי שעדיין לא מחובר לעמיתים לטיולים, אז יש פה את המייל שלי ואת הטלפון, בסדר? יואל, שאלה, אפשר? יואל. תיעד אותי בטקסט נורא מעניין על מלחמת העולם הראשונה, שהיה כאן איזשהו מפקד בריטי, כאשר היה צריך לכבוש את הכפר מכמס, והיו תוכניות שונות איך להגיע לשם, והמפקד ששמו קולונל אוליבר ספולדינג, הוא פתאום שם לב שאולי אפשר ללמוד מן התנ"ך את הנתיב הטוב ביותר. היה כמו הרבה בריטים, הוא היה ביבליסט,
יודע תנ"ך, ולאור נר ובאוהל בלילה הוא הוציא את הפרק קרא והחליט לחכות את המסלול של יונתן ונוסק אליו, ואכן הם עלו דרך האזור של הפסוקים אל מחמס וכבשו אותם בקלות יותר, כי הטורקים לא טיפו להם. זה בקיצור הסיפור.